מאוד. קיוט בוי, אני קצת מאוהבת בך, למרות שעוד לא מכירה את שמך. רומי, לאן אנחנו נוסעים? ואיפה אנחנו ישנים? איפה אתה? אתה פה? פולו, פולו, פו, פו. פולו, פולו, פו, פו. Polo polo popo Polo polo popo Polo polo popo אנחנו באותו לוקיישן ועדיין לא נוצר קונקשן מחפש את הלוואי אמן שימת למת יותר לא נועמת אלו? איפה אתה? אתה אלו? איפה אתה? אתה אלו? איפה אתה? אתה פה? כן פולו פולו פו פו קיופה פולו פולו פו פו אתה פה?